כתוב בחז"ל שהטמבל הזה, שקראו לו אחשוורוש, האח בראש הזה, האדם הזה שכל מי שהיה שומע את השם שלו היה חש בראשו מרוב פחד. אחשוורוש, חש בראשו מרוב פחד, משוגע לגמרי הוא היה. והאיש הזה, רבותיי, גאוותן גדול, ומנסה להראות כמה הוא חשוב וכמה הוא גדול, בהראותו את עושר כבוד מלכותו. הוא חייב להראות לכולם כמה הוא גדול, כי אם לא, אז מה אתה שווה? מה הרעיון של בן אדם היום להיות גדול? אם לא רואים אותו, הוא לא נחשב. אם אתה לא מפורסם, מה אתה שווה? אם יש לך הון ואף אחד לא יודע עליך, מה אתה שווה? הכל תחרותיות. אחשוורוש רוצה להראות מי הוא ומה הוא. והטמבל הזה הולך ומוציא את כלי בית המקדש, לא פחות ולא יותר, ועושה איתם משתה. הוא לא מצא עם מי לשחק, רק עם הקדוש ברוך הוא. אתם מבינים מה הולך כאן, והבן אדם הזה שותה יין יותר מהגובה שלו. ואחרי שהוא שותה יין יותר מהגובה שלו, הוא מתחיל לעשות כמובן שטויות. ואז מה? מה הגוי יודע לעשות כשהוא שותה יין? מה המוח שלהם? המוח שלהם זה נשים, זה המוח שלהם. עריות, מה הם יודעים לעשות? אז התחילו להתווכח ביניהם. מי הנשים היפות ביותר? אם זה מדיות ממדי או הפרסיות? כל אחד אומר, אלה יפות ואלה יפות. ואז אומר בחשוורוש, חכו, אני אראה לכם מי זו אשתי, ואני אראה לכם מי שווה. ואז הוא מצווה אותה להגיע לפניו, ערומה כביום יוולדה. אתם קולטים מלך מטומטם, אשתו, מלכה, ככה להציג אותה לפני כולם, כאילו טקט, דפקט, מה הולך? אבל אין שכל. שתו יין, דפק המוח, אז עושים שטויות. אז זה מה שהוא עושה. אבל למה הקדוש ברוך הוא עשה לה טיפשה הזאת, לאישה המרשע הזאת שקוראים לה ושתי, למה הוא עשה לה את זה? חז"ל אומרים שפשתי הייתה מעבידה את בנות ישראל, מפשיטה אותם ערומות ומעבידה אותם בשבת. נותנת להם לעבוד כשהם ערומות, זאת אומרת לבזות אותם ונותנת להם לעבוד דווקא ביום שבת. אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, מה שאת עשית, כאשר עשה כן יעשה לו, מידה כנגד מידה לא בטלה. את ביקשת להציג אותם ערומות, יציגו אותך ערומה. את עשית את זה ביום שבת, מה שיעשה לך זה יעשה ביום שבת. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, שבת. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהרבה אנשים מנצלים את המעמד שלהם כאילו אין מחר, כאילו אין מישהו שמסתכל ומשגיח, מתבונן למעשים שלהם, הם חושבים שכאילו הם אדונים על העולם. נכון קיבלת מעמד, אבל תזכור שיש מישהו מעליך. דע לפני מי אתה עומד, דע מה למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים. יש אנשים מקבלים מעמד, מאבדים את השכל שלהם. עוד לפני יומיים היה איזה מוכר בחנות ירקות, עד לפני יומיים היה איזה גנן, לא יודע מה, לא שאני חס ושלום מזלזל באיזשהו מקצוע, אבל היה עובד עבודת כפיים. אבל עבד כי ימלוך, פתאום נתנו לו איזה משרה בעירייה, או משרה, אני יודע, באיזה משרד ממשרדי הממשלה, פתאום אתה לא יכול לדבר איתו. מה קרה, בן אדם? מה, השתנית? למה, בגלל שנתנו לך איזה מינוי, אז נהיית מישהו אחר? אתה אותו בן אדם. אתה עדיין בשר ודם. יש בתוכך בשר ודם. ואתה הולך להיות, היית אפר באת, ואתה תחזור לאפר, חמוד שלי. מתים בסוף. מה, היום אתה דורך על הקרקע, היום אחרי דורכת עליך. מה אתה עושה רעש?